אם אימא שלי הייתה נמצאת כאן היום, אז אני חושבת שהיא הייתה יושבת... היא הייתה יושבת כאן. יכולה רגע לקום בבקשה? את יכולה לענות פה בבקשה? תודה. היא הייתה בטוח נכנסת ראשונה לנווה שכטר. פה, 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 כאן. תודה, כן. על הבמה. היא הייתה נכנסת בטוח ראשונה לנווה שכטר, בטוח הייתה נכנסת ראשונה לאולם הזה, והייתה יושבת בשורה הראשונה, מקדימה, כי אמא שלי תמיד מקדימה את זמנה. ואם היה אחורי קלעים, אז הייתה מגיעה עוד יותר מוקדם, כדי להספיק להגיע אליי, בלי לשאול אם זה מתאים, אם אני בלחץ וזה, כי היא חייבת לתת לי באותו רגע משהו שהיא קנתה לי, שזה בטח או כפפות, או כובע, או צעיף, והיא חייבת לתת לי את זה עכשיו, כי אמא שלי היא לא מהמתאפקות. בעצם, אם אמא שלי הייתה נמצאת כאן היום, אז היא הייתה יושבת כאן. מה לקום? ולעלות לבמה? הסיבה שהיא הייתה יושבת כאן, כי כאן היה לה הכי נוח לשבת עם השמלת שרי שלה, אחת מתוך 80 שמלות, בטח בצבע ירוק או ורוד אדום, וגם הייתה נועלת נעלי סנדלים כאלה שמתאימים, אחד מתוך ה-80 זוגות סנדלים שלה שמתאימים לשרי, והייתי שומעת שהיא פה כי יש לה מלא צמידים מכסף שכל תנועה, וגם הייתי מריחה אותה כי היא תמיד עם הבושם קליניק מאז 40 שנה. אם זאת הייתה עבודה בשיתוף קהל, וכנראה שזאת הייתה, אז אמא שלי בטח הייתה ישר כזה רוצה להשתתף, והיא הייתה אומרת בדיוק את המשפט שלא הייתי רוצה שהיא תגיד, וגם איכשהו מרומזת על זה שהיא אמא שלי. בעצם, אם אמא שלי הייתה כאן היום, היא הייתה יושבת כאן. את יכולה רגע לקום ולעמוד פה? על הבמה, תודה. היא הייתה מאוד מתאמצת לשבת כאן, כי הסיבה, כי יושב לידה גבר צעיר, שמאוד אוהב להרשים נשים מבוגרות, ואימא שלי הייתה מאוד מתרשמת, והיא הייתה גם שומרת איתו על קשר, וכשהוא המתחתן היא הייתה הולכת למחתונה שלו, ואחר כך כשהיה לו בית עם גינה, הוא היה מביא לה לימונים פעם ב... כזה. עכשיו, מהצד השני שלה הייתה יושבת עם אילנה, החברה שלה שהיא צעירה ממנה בכמה שנים, כי אמא שלי היא צעירה ברוחה, ואני כמעט בטוחה שבאמצע ההופעה הטלפון היה מתקשר, והיא הייתה מרימה את הטלפון פותחת, כנראה זאת הייתה נועה, והייתה אומרת לה, אני לא יכולה עכשיו, אני באמצע הצגה, אני אתקשר אחרי זה, כל זה בספיקר. אני חושבת שבעצם אם אימא שלי הייתה כאן היום, היא הייתה יושבת כאן. יכולה ללכת בבקשה לעמוד על הבמה? הסיבה שהיא הייתה יושבת כאן, כי פה איך שהיא הייתה יכולה להיכנס עם הזר פרחים הלא פרופורציונלי לאירוע, שלא יסתיר, ובפתק שהיה קשור לזר פרחים הזה, היה פתק שהיא כתבה לבד, ממש לבד, שהיה כתוב בשורה הראשונה באהבה, בשורה השנייה כתוב מאימא ואבא. לא שהיא שאלה את אבא שלי אם הוא יודע מה משמעות המילה אהבה, גם לא שאלה את זה לפני שהם התחתנו. בכל מקרה, הפתק הזה זה אחד הפתקים מתוך שלושה שהיא יודעת לכתוב בלי שגיאות כתיב. הפתק השני זה דש מלונדון הגשומה, לא רלוונטי לארץ. והפתק השלישי זה יש שניצל ופירה במקרר, שזה לא רלוונטי כי אני צמחונית 25 בעצם... אם אמא שלי הייתה כאן היום, היא הייתה יושבת כאן, כי כאן רואים הכי טוב, למרות שאמא שלי כבר
לא ממש אוכל לפתוח את העיניים, לא ממש רואה. אם אמא שלי הייתה כאן היום, אז אני הייתי עומדת כאן עם כל המשתתפות של המופע, והייתי מאוד מתרגשת כמו שאני מתרגשת עכשיו, ובטח הייתי מאוד עצבנית מאיזה פדיח אמא שלי הולכת לעשות, וזה שהיא חייבת עכשיו ללכת לאחורי הקלעים ולתת לי את הדבר הזה שאני קונתה לי, שזה ממש לא ברגע המתאים, שבהתחלה הייתי, בטח זה הכפפות או כובע או צעי, ובטח הייתי נורא מתעצבנת, אבל אחרי זה לא מורידה את זה אף פעם, וכולם שואלים אותי, מאיפה זה? אם הייתי אמא שהייתה פה, אז הייתי עומדת פה עם המשתתפות של המופע, ובטח היינו כולנו מרחלות על זה פדיחות אמא שלנו, אמאות שלנו עושות לנו. למשל, אמא שלך נמצאת כאן היום? לא? אמא שלך עושה פדיחה כשהיא מגיעה? סליחה, תעני לה. כבר לא מגיעה המון שנים. כבר לא מגיעה המון שנים? גם שלך לא? וכשהיא הייתה מגיעה, אז אהבת את זה? צריכה להיזכר, זה היה במגמה. היא קצת נבהלה מאיך ששרתי. והיא ניסתה להרגיע אותי, כלומר, היא העריצה אותי. זה לא שלא, היא העריצה אותי ממש. אבל היא ניסתה להרגיע אותי מאיך שאבא שלי התנהג, כי הוא היה בשוק. כי הוא לא דיבר, הוא הסתכל עליי וכאילו לא האמין מי זאת הבת שלו פתאום על הבמה. אז היא אמרה לו, אז היא אמרה לי, אבא פשוט נורא התרגש, הוא לא כל... אני שואלת את אבא שלי, מה שלומך אומר, אמא לא מרגישה טוב. את יכולה ללכת לשבת במקום כמו שאימא שלך הייתה יושבת? מה אמא שלך עדיין עושה בשבילך? אני חייבת להתעלם. מה את עושה בשביל אמא שלך? הכל. את יכולה לראות לי איך היא הייתה יושבת כאן? אמא שלך נורא בחיים שלך? כן? כן. יודעת מה הלוז שלך? חצי. נגיד, אם הייתה מגיעה עכשיו לנווה שכטר, כמה פעמים היא הייתה מתקשרת אליך בטלפון להבין איפה זה? אבא שלי נסיע אותה, אז היו מסתדרים. היו מסתדרים. היא לא נוהגת. היא לא נוהגת. היא נעזרת. כן. את יכולה לראות איך היא הייתה יושבת? תודה. איך אמא שלך במתנות? האמת היא שדי טובה. טובה? כן. מה הדבר שהכי טוב שהביאה לך עד כה? קנתה לך? הצטיינים. וואו. את יכולה להראות לי איך היא הייתה יושבת אם הייתה מגיעה לפה היום? בואה, בטוח. יש משהו שאימא שלך הזהירה אותך לא לעשות? לא לעשות משהו שלא עושה לי טוב. יש משהו שאת מזהירה את אימא שלך או הזהרת את אימא שלך לא לעשות? לא לפחד להגיד מה שהיא חושבת. והיא הסכימה? לפעמים. את יכולה לראות לי איך היא הייתה מתיישבת כאן? שלום.
תודה. תודה. אמא שלי לא נמצאת כאן היום. זאת אומרת, היא כן איתנו, היא כן בחיים. קצת פחות אמא לאחרונה. זאת אומרת, למשל, זו הפעם הראשונה שהיא שכחה להגיד לי בהצלחה באירוע הזה, זה דבר שאף פעם לא קרה. וסביר להניח שהיא לא תתקשר בסוף האירוע ואנחנו לא נרחל ותשאל אותי איך הייתי ומי אמר לי מה. אני חושבת שאימא שלי כנראה שכבר לא פשוט סתם תתקשר לשאול מה שלומי. היא שכחה שהיא אימא. חמוד, מה איתך? אני סבבה, אבל לגמרי, אני עוד מעט יצא להתאמן. וואלה, איך היה לך היום? טוב. איך היה במכון ויצמן? גם היה ממש סבבה, היה מהיום שם, אז זה נעמוד, 5:30-6. השניצל שהכנתי על טעים? כן, סבבה לגמרי. יופי. אז היה לך יום טוב. אוקיי, אז תשים לך שעון, בסדר? כי אני לא אהיה, אני אהיה בפילאטיס. טובה, בטח. טובה, אור שלי, אני אוהבת אותך. יאללה, אוהב, דבר. ביי, חמוד, ביי. ביי.